מחאה שנולדה באמצע יולי, 14 ביולי, השנה, היא הייתה מחאה מצד אחד מאוד מוכרת, אנשים שמתחילים מהדבר הכואב להם, המחירים של הדיור, הקשיים להתקיים בישראל, אבל אני מוכרח לומר שההיקף של המחאה הפתיע אותי מאוד. אני בעשרה הימים הראשונים לא חשבתי שזה הולך להתפתח לגל גדול של מחאה. אפילו הייתי שם במקרה בלילה השני או השלישי שהמוחים היו שם, והם התחילו לדבר ביניהם, הם אפילו הזמינו אותי לדבר, ואני אמרתי להם, אני מהדור היותר מבוגר, אני באתי להסתכל ולשמוע מה אתם עושים ולאן אתם הולכים, רציתי לדבר שם בהתחלה. יש משהו ברענן, חדש, מאוד יוצא דופן לעומת כל מה שהיה פה בעניינים החברתיים בעשרות השנים האחרונות בתנועה החדשה. אני מקווה שאין לי אשליות, יכול להיות שכמו שזה עלה ככה זה ירד, אבל אני לא חושב ככה. אני חושב שזה תוצאה של הרבה שנים של ויכוחים על כיוון כלכלי חברתי בארץ ושל מצוקה גדולה שקיימת אצל דור צעיר של מעמד בינוני. אנשים שבאופן היסטורי אתה יכול לומר הם לא יהיו במצוקה. יכול להיות שהם יסתדרו בשפה שלנו, יסתדרו בכלכלה, יסתדרו בחברה, אבל היום הם בהחלט לא רואים עתיד ברור ועתיד בטוח. וזה מובן למה. שוק העבודה בישראל הוא שוק עבודה של עובדים שמקבלים שכר מינימום, בגדול. מקום עבודה קבוע, אין כזה דבר. זכויות עובדים זה דבר שנשחק לגמרי. היה פה פעם, לפני 30 שנה, לא היה פה סוציאליזם, אבל זכויות עובדים ואיגודים מקצועיים היו פה. זה נעלם, וזה נעלם כי הייתה מדיניות מכוונת, לא רק של הממשלה האחרונה, וזה לא רק הליכוד. זה הקונצנזוס הישראלי במשך כ-25-30 שנה שאף לקחת את ישראל לכיוון ניאו-ליברלי, לכיוון, אני קורא לזה כלכלה אמריקאית, אפילו אמריקאית רדיקלית, קצת כמו של ה-Tea Party. ביבי נתניהו, כשהוא נהיה שר אוצר ב-2004, הוא הכריז על זה, הוא אמר, זה מה שאני הולך לעשות. אני הולך להביא לפה את טאצ'ר, את ריגן, ואני אשם אותם פה, אני חלמתי על זה, ככה הוא התוודה. אני מצאתי מחדש את הרעיונות שהוא נתן לתקשורת לפני 8-9 שנים. זה בדיוק מה שהוא רוצה. והוא הצליח בזה בהרבה מאוד מובנים, הוא לא עשה את זה לבד. העבודה עשתה את זה לפניו, וקדימה הייתה שותפה לזה, וזה אפשר להגיד זה קונצנזוס ישראלי. אבל זה פגע בהמון אנשים, גם החלשים ביותר בחברה, ברור. וגם במעמד הבינוני, ובמיוחד בצעירים של המעמד הבינוני. אז התנועה החדשה היא תגובה מאוד מבורכת בעיניי, מאוד רצויה בעיניי, אבל מפתיעה. אני לא ידעתי שהכוח הזה קיים. אני לא ידעתי שאנשים מוכנים לצאת מהבית ולהתגייס. זה התחיל ממחאת דיור, כן? זה התחיל ממחאה על יוקר, על הקוטג', על הדלק, על כל מיני דברים. לא חשובים, אבל כל אחד עניין לגופו. אבל בתוך כמה שבועות זה הפך להיות לתנועה שדורשת הרבה יותר. Social justice, צדק חברתי, זה דבר ענק ולא מוגדר היטב. ואם אני מנסה לתרגם את זה, איך שאני קורא אותם, אז הם מפרשים את זה חלק גדול מהם כמדינת רווחה. לפחות אני קורא אותם כאלה.